הוא יברח, מונו, יברח. He will run away, he's afraid. בסדר, מה זה? אוקיי, מה זה, מל? מה זה כאן? ב. ב. קרלה. ס. ד. ד. א. אפי. ג. אגה. אגה. וי. אי. ג'וטה. קא. אלי. אלי. אמי. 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 לא רואים אותה. או. רואים רק את האותיות. תשימי אותה לא בכנס, אז יש לך את הפה. איך אני? לא, אז או כאן או כאן, אני נמצאת קרוב. פעם אותה, פעם אותה. קייסו? קייסו. עכשיו כן, תקריב אותה, תקריב את הכיסו. קייסו.